שלום לכולם, ברוכה השבה לעוד סרטון שלי. הפעם אני עושה לכם סרטון הול. רגע, הנה יש לי את הסקית הזאתי. זה בעצם כמה דברים שקניתי לאחרונה, זאת לא הייתה קנייה אחת גדולה. זה היה בעצם איזה 3 או 4 שבועות שבהם קניתי כל מיני שטויות. גם חברה שלי הייתה בחול, אז שלחתי אותה עם רשימת קניות קטנה, אז כאילו זה בעצם כל הדברים. וזהו, אז בואו נתחיל. אוקיי. הדבר הראשון שקניתי זה בעצם הג'ל ניקוי של סבוקל. זה הגרסה לאור שמן. ג'ל ניקוי לניקוי יסודי של אור שמן ומעורב. זה בעצם מגיע בטיובה הירוקה, אבל ירוקה הפרפרה הזאת, היא לא הירוקה הבוהקת שמפורסמת לכולם. אני אוהבת יותר את הגרסה הזאת בגלל ש... היא יותר מיועדת לאור שמן מעורב. הגרסה השנייה מיועדת עבור כל סוגי אור, מעדיפה משהו שמותאם לאור שלי. נגמר לי בעצם, אז הגיע הזמן להתחדש באחד חדש. אני קונה אותם כל פעם, מוצר נהדר, נקנה כבר 10,000 פעם אחד אחרי השני. בנוסף גם קניתי את הקרם לחוט של סבוקל בשעה טובה, הוא נגמר לי לפני ממש הרבה זמן וניסיתי ככה למצוא אולי קרם פנים אחר, לנסות כל מיני דברים חלופות ודברים אחרים, אבל אני חוזרת אליו כל פעם, אין מה לעשות, holy grail לכל דבר. הוא נראה ככה, הוא מיועד לאור שמן, הוא מאוד מאוד קליל, הוא מרגיש מאוד קליל לאור, הוא נספג מאוד מהר, הוא באמת, אם יש לך אור שמן ואת מחפשת קרם פנים קליל, הוא יהיה מעולה. אני לא בטוחה לגבי עד כמה הוא טוב בחורף, האור הפנים לפעמים מתייבש ואנחנו מרגישות שאנחנו צריכות יותר לחות, אבל בינתיים שחם, אני עדיין ממש אוהבת אותו, הוא מעולה. סלחו לי על הלק המזעזע שלי, פשוט ניקיתי את הבית והרסתי את מתעלק. אוקיי. מוצר נוסף שזה קנייה מחודשת שלי, זה המסיר איפור של קרליין. אני קונה טונות שלהם, אני חושבת, כן, קניתי רק אחד. מסיר איפור של קרליין, אני קונה טונות וטונות וטונות של המסיר איפור הזה, זה כאילו אני מגיעה לחצי, אני אוכלת לקנות בו חדש. מסיר איפור מעולה, מוריד כמו שצריך את הפנים, את הפנים, את האיפור. הוא גם מוריד איפור עמיד, שזה ממש טוב. הוא משאיר את הפנים קצת שומניות, זה כן, אבל תצטרכו בסופו של דבר לשטוף אחריו את הפנים, וזה בעצם אחד הדברים שאני אוהבת בו. אין בו אלכוהול, אני בטוחה שאין בו אלכוהול, וזהו, אני ממש אוהבת אותו. זו הגרסה עבורי, זו הגרסה לאור פנים רגיש, עיניים ומסיר איפור לעיניים ולשפתיים, לאור עדין ורגיש, היפואלרגני. הכחול זה לאור רגיל, אני אוהבת את זה. אוקיי. נקסט. אני גרה בחיפה קריות כזה, ויש כל מיני, אם אתם מכירות בקניונים, ימי שישי וכל מיני חגים מסוימים, יש דוכנים של כל מיני שמות כיסים ודברים כאלה. אז ראיתי איזה סרטון של בחורה ממש חמודה, קוראים לה אלינה די, משהו כזה, אני אשאיר את הקישור לערוץ שלה למטה בתיבת המידע. המליצה על בשמי שמן. עכשיו, בושם שמן זה משהו מאוד מגניב, אני התלהבתי מיד, והיא לא זכרה איפה קנתה את זה, כאילו קנתה את זה במקום רחוק והיא לא ידעה בדיוק איפה קונים. עכשיו, אני וג'ניה הלכנו לקמריון, מסתובבים, פתאום אני רואה את הדוכן הזה, עפתי עליו. ככה בושם שמן נראה, בעצם, כאילו בגודל כזה. אתם פותחות, והוא כזה רולר. עכשיו, יש שם, זה 50 סוגים אני חושבת של פסמים. יש להם, וואו, איך מעולה, יש להם בעצם חיקויים כל מיני לכל מיני פסמים מפורסמים. בושם שמן בעצם נשאר הרבה יותר זמן, כי הוא הרבה יותר מרוכז גם. אז אם את מישהי שיש לה בעיה קצת עם עמידות של פסמים, תנסי את בשמי שמן. זה ספציפית לא ניסיתי, ניסיתי בעבר אחרים. לא שהחברה הזאת של דברים אחרים, אבל הם אמורים להיות מעולים. אני לקחתי בריח פלואיד אפס, לא, סליחה, זה הגודל. לוויבל.
הנה זה לביבל. זה גם חברה ש- made in Israel, כאילו זה עושים את זה בישראל והיא לא מנוסה על בעלי חיים. קוראים לחברה אגב Oiled Lemur. אוקיי? אני אז הולכת לשים את זה בתיק, שיהיה לי תמיד משהו לריח טוב. יש לו אגב, רגע, יש לי פה מה שקניתי, מה זה? אוקיי, הוא גם, אני זוכרת גם כששאלתי אותו אם אני רוצה לקנות עוד דברים, תמכו שם מחר, הוא אמר שהם מגיעים גם את בית הלקוח, זאת אומרת שאם אתם לא תופסות אותו בעצם בדוכן או משהו כזה, אתם יכולות להתקשר אליו, הוא מביא לכם את מה שאתם מזמינות, שזה ממש ממש מגניב, ואגב זה עלה לי 30 שקלים, הסבוקן, סליחה לא אמרתי, 48 שקלים, ו-70 אגורות, 56 שקלים הקרטונים. הדברים הבאים בעצם שאני הולכת להראות לכם לא נקנו בארץ, הם נקנו בגרמניה. חברה שלי סשה, היי סש, טסה לגרמניה, נתתי לה כאילו רשימה של 4 מוצרים שאני רוצה, ואמרתי לה בכל הכסף שנשאר, תקני לי מה שאת רוצה, אל תחזרי לי עם עודף, אני רוצה דברים. אז ככה, אז בעצם 4 המוצרים שהיא הצליחה להשיג רק 3 מהם, זה היו בעצם מברשות של זויבה. הנה, ככה הם נראות. הייתה אמורה להיות עוד אחת, אבל אני לא מצאת המברשת, אז אין מה לעשות. הראשונה זה בעצם מברשת 110. Face Shape Foundation Pencil, זה בעצם מברשת פנים. אני אנסה לפתוח אותה עכשיו. וואו, אוקיי. פעם ראשונה שאני פתחת, לא פתחתי לפני זה. ככה היא נראית. היא ממש קטנה, תקשיבו. וואו, היא מהממת. אלה בעצם המברשות הסינתטיות. זו בעצם מברשת מחודדת קטנה, גלגלה כזאת. קניתי אותה בהמלצה של יאנה. בעצם כל המברשות פה זה בעצם בהמלצה של יאנה. חרשתי על הסרטון שלה. היא ממש מגניבה. אני מתה כבר לנסות אותה. השנייה זה המברשת 223 פיטיט איי בלנדר, ככה היא נראית, בוא נפתח. המברשת בעצם רגע, קטנטנה כזאת, היא תהיה מעולה לפרטים. היי, איזה מגניב, יש בצד השני רשום בעצם color love makeup, ממש מגניב. זאת גם סינתטית, ממש מגניב. מברשת השלישית זה מברשת גבות 322 Brow Line, היא נראית ככה. כשאני לא אדבור פה משהו, היא בעצם כזאת קטנטנה, חדה בטירוף. וואו, אוקיי, אני רוצה לנסות לעשות איתה אייליינר. בהתחלה חשבתי שהיא שמנמנה יותר, אבל אני הולכת לאהוב את המברשת הזאת. כן, אותו דבר, סינתטית, חדחדה מאוד, תהיה מעולה, מעולה. אוקיי, אז פה זה בעצם כבר דברים שאני לא ביקשתי ממנה, היא קנתה לי עם כספי. וככה, יש לנו בעצם מוצר של קיקו, שזה בעצם מסקרה, Luxurious Lashes. עכשיו בוא נראה, פתחתי אותה כבר, אני לא השתמשתי אבל כבר פתחתי. זה בעצם מסקרה שנותנת נפח, תראו את האריזה שלה, היא נראית לי כזה דרגסטור, את האמת ציפיתי מקיקו לאריזות יותר וואו אפילו ממסקרה. אני אראה לכם את הוונד, הוונד שלה פשוט ענקי. אני אעשה לכם תקריב כזה כדי שתראו. עדיין לא ניסיתי אותה, לא ניסיתי שום דבר מהמוצרים האלה, אבל אני מתה לנסות. נראה לי כמו מסקרה שהולכת להיות מסקרה מעולה לנפח ודברים ממש וואו. אוקיי, נשארו עוד שני מוצרים מגרמניה. מוצר נוסף הזה של פודרה של חברת אסטר, אנטי שיין מטיטוד, שיין קונטרול סופר מט פאודר, זה בעצם פודרה למניעת ברק לאור שומני. מתה עשה שכה כשהיא זוכרת את סוג האור שלי. לא ניסיתי אותה גם עדיין, כן. יש לה את אותה סגירה כמו של הרימל סטי מט, זה ממש מעצבן, אבל לא נורא. ננסה אותה, מעניין איך היא תהיה.
והמוצר האחרון של Urban Decay. זה בעצם מייקאפ סטינג ספרי, האויל קונטרול, זה הפיקסר המפורסם שלהם. לא שמן. רגע, ככה הוא נראה. יש לו, יש לו כאילו מכסה, ויש לו עוד מכסה, כמה מכסים, ואתם עושים את הפיקס פיקס. לא ניסיתי אותו גם עדיין, אני מתה לנסות. זה בעצם הקטן, זה ה-30 מיליליטר. Oil free, paraben free, נפל. Temperature control technology. בהחלט מעניין, מעניין באמת אם הוא שווה את ההייפ כמו שכולם אומרים שהוא. כמה מוצרים הבאים שקניתי בעצם מוזמנו מאתר גילטי. גילטי זה אתר קניות ישראלי לאיפור וטיפוח, יש שם כל מיני מותגים מגניבים ויש שם גם עופרה. ובעצם בפעמיים שהזמנתי משם, גם בשני, כאילו אני מדברת על פעמיים שהזמנתי בתור צרכנית לכל דבר, הזמנתי בשעה 11 בבוקר ככה, קיבלתי את החבילה שלי למחורת בשעה 12, משלוח הכי מהיר בעולם. אם אתם עוברות את ה-150 שקלים ככה, אתם מקבלות בעצם את השליח חינם, ותאמינו לי, זה שווה לעבור את ה-150 שקלים, עובדה, אני עושה את זה כל פעם לאחרונה. אז ככה, קניתי בעצם את השפתון של קייטלין לייטס, שראיתם אותו עליי בסרטון האחרון. שפתון קטמטם טרקוטה. טרקוטה כזה. קטמטם כזה בעצם. אני ממש אוהבת אותו, הכוון שלו מהמם. מי שראתה את הסרטון הקודם שלי, ראתה אותו כבר עליי. אני יודעת, לא אמורה לפתוח אותו לפני הסרטון הול, אבל פשוט לא התאפקתי. הוא כזה יפה. ובדרך גם הזמנתי עוד שני דברים, אמרתי אם אני כבר מוציאה הזמנה אז נוציא כבר עד הסוף, שיהיה לי את המשלוח חינם. קניתי עוד גוון נוסף של השפתונים של עופרה בגוון פסדינה, פשוט חברה שלי הייתה מסיבת חבקות אתמול, לא, שלשום, ושמתי כל מיני אופציות של שפתונים בתיק כיפור ואיבדתי את הפסדינה. כן, אני כישרון הזה אין לי להראות לכם, אני עדיין מנסה למצוא אותו משלשום. אז ככה שתדעו, גוון פסדינה זה גוון חום כזה. אני אשאיר לכם קישור למטה לאחת הסקירות של הבלוגריות שיש להם בעצם את כל הגוונים ואת כל הדברים, כדי שתראו את הגוון. מוצר נוסף שהזמנתי זה הביבי קרים של גרניה, זה הביבי קרים האהוב עליי, זה הביבי הקבוע שלי. זה בעצם... זה מהדורה חדשה שמשלבת טיפוח ואיפור, לא מעורב עד שמן. אוקיי, אז אני משתמשת בקודמת כנראה. לא, אותו הדבר, נראה לפחות. זה בעצם ככה זה נראה, בטיובה. זה בגוון לייט, אני בהירה. ככה נגיע הקופסה. הוא עלה לי באזור ה-55 שקלים אני חושבת, משהו כזה. הוא עולה בפארם גם באותו אזור, אז כאילו זה לא היה לי באמת משנה. המוצר הבא בעצם זה קרם גוף, זה לא קניתי, אוי. לא קניתי, אלא יותר נכון קיבלתי. ג'ניה נגמר בוסם, אנחנו עשו פה פעם, חיפשנו במשך חצי שעה פסמים, כמו כל פעם. והוא קנה בסוף דולג'ה גבנה, ואני קיבלתי קרם גוף מתנה. האמת היא, אף פעם לא ניסיתי את הקרם גוף של דולג'ה גבנה, אז תמיד עניין אותי. נפתח, שתראו איך הוא נראה. ככה הוא נראה. ככה הוא נראה. יש פה 100 מיל, בעצם קרם גוף. אך סבבה, כאילו. לא משהו שאפשר להתלהב יותר מדי. הפתיחה שלו מאוד מעצבנת, כאילו, אתם צריכות להשכרה לעשות ככה. אז אני ממש לא אוהבת דברים כאלה. בכל מקרה זה ממש חמוד. הוא קנה, אני התפנקתי. בכיף, למה לא? אוקיי. כן. הייתי גם באחד מהביקורים שלי בסופר פארם. אמרתי לעצמי, כולם מדברות על זה, אני חייבת לנסות. ואם אתם שואלות על מה אני מדברת, אז אמרתי. התחרפנתי היום. קרים בלאש של ג'ייד אידיליק. זה בעצם הסתום קרם מפורסם של ג'ייד בגוון האפרסקי. כולם חופרות על כמה שהוא דיופ לשנה, משהו כזה. אני רוצה לנסות את העבודה שלו בה ככה.
איזה גוון. כאילו, אפילו לא ניסיתי אותו, הוא פשוט שכב לי בקופסה, התאפקתי. אמרתי, אסור לי לנסות, אסור לי, אבל תראו איזה צבע יפה. כאילו, אני מתה על הפרסקים. הוא מגיע בעוד גוון למי שלא אוהב את הטמטמים יותר, הוא גם הגיע בפורון בבתיק כזה. יש פה גם מראה שזה ממש חמוד. המחיר שלו היה יחסית יקר, כאילו, הוא עלה 70 שקלים. ב-70 שקלים אני מוסיפה עוד 20 שקלים, אני קונה סונות של דבן. אבל בסדר, כאילו אמרתי ננסה. הנה, יש לו מספר, זה בגוון 70 פיצ'י פינק. ננסה ונדבר חזרה. אוקיי, המוצר הבא זה המנקה מברשות לכל סוגי המברשות של אמה מילאנו. היו הרבה מאוד מאוד תגובות טובות עליו, כאילו כולם אמרו שהוא נהדר והוא טוב והוא מנקה מברשות בצורה ממש ממש טובה, ואני כבר תקופה מחפשת מנקה מברשות. רציתי לקנות בהתחלה ביוטיקר, הבנתי שהדעות עליו ממש לא טובות, כאילו שהוא לא מנקה כמו שצריך מברשות לבנות. אז אמרתי אני אנסה משהו ושגם לא יקרה לי את הכיס כל כך כמו של מק. אז קניתי את זה. זהו, זה כאילו, יש רק גוון אחד של זה, זה קופסה זכוכית, שזה קצת, אני מפחדת שזה לא ישבר לי. אבל זהו, ננסה ונדווח. אני הרבה זמן כבר רציתי לנסות מנקה מברשות, כי לא משנה כמה מברשות יש לך, תמיד יש לך את החמישייה שלך, או השישייה שלך, או כאילו המברשות הקבועות. ואז ברגע שאת משתמשת בגוונים שהם כהים, את לא יכולה להשתמש בגוונים שהם בהירים, ואת צריכה תמיד שיהיה משהו, שיהיה כזה למקרה והמנקה מברשות בעצם נותן פתרון מעולה לזה. שים אותו על הרצפה שהוא לא ישבר לי. מוצרים הבאים, זה בעצם מוצרים שקיבלתי לסקירה. זה לא ייראה כל כך יפה כמו שזה היה כשזה התקבל. מי שעוקבת אחרי באינסטגרם ראתה את התמונה המלאה. זה בעצם מוצרים של אל מקיאז', זה בעצם סט לחק מאוד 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 יפה ושווה. כאילו, אני הייתי בשוק כשראיתי את זה שמוכרים. זה בא כזאת עם מחיצה יפה וכל אחד במקום, אבל ג'ני זרק אותה לפח. כעסתי עליו אבל. אז ככה, אז אתם מקבלות ב-160 שקלים מראה. כזאת יש דוד צדדית. חמודה, לשים על תיק. אני אצלי בתיק במיוחד גם שחסרה לי מראה לתיק. היא סבבה כזאת, לא משהו אקסטרה, מאוד חמוד במארז. מקבלות בעצם גם אודם. של אל מקיאז', אני קיבלתי בגוון הולה הופ. זה גוון סוג של, ספציפית על הגוון שפתיים שלי, גוון שהוא my lips but better כזה. הוא ממש יפה, אני ממש אהבתי אותו. העלות המקורית שלו, אם כבר נדבר על מחירים, אני לא יודעת כמה המראה, לא ראיתי אף פעם את המוצר הזה נמכר אצלם. העלות של השפתונים עומדת על 109 שקלים, 110 שקלים, ואת המארז אתם קונות ב-160 שקלים, שזה כאילו ממש משתלם, כי אתם מקבלות עוד מוצרים, כאילו אתם מקבלות 4 מוצרים ב-160 שקלים. בנוסף גם יש סומק. אוקיי, הסומק עולה 170 שקלים, המחיר המקורי שלו. אז כאילו אתם משלמות 10 שקל פחות, מקבלות את כל המוצרים. ממש שווה. זה הסומק הזה, הסומק המינרלי שלהם. ככה הוא מגיע. גוון מהמם. לא כאילו, סוואצ'תי אותו רק, לא ניסיתי אותו. כבר ביחד, כאילו, כיסתם את העלות של התפוסה. ובנוסף, המוצר הרביעית זה בעצם לק. בצבע לילך יפה כזה. אני ממש אהבתי את הצבע שלו, שמתי אותו גם על הרגליים. אני אמנע ממכם תמונות של הרגליים שלי, זה לא משהו שכיף לצפות בו. וזהו, עד כאן הסרטון שלי, מקווה שנהנתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות לי לייק, להשאיר לי תגובה למטה של איזה דברים מגניבים אתם קניתם לאחרונה. וגם לעשות סאבסקרייב אם אהבתם את הסרטונים שלי. מקווה שנהנתם, ונתראה בסרטון הבא. ביי!